טוב, בעצם כיף שאתם פה, אנחנו מנגנים כל מיני חומרים שאנחנו זזים איתם כבר תקופה, ותכף נוציא אלבום שלהם. וכל הזמן יש פה איזושהי דואליות כזאת בשבילי, שבעצם כאילו הרבה מהשירים האלה אני קולטת שיש להם איזשהו נמען של איזשהו בן, איזשהו גבר, וזה לא תמיד ברור לי כבר מה הסיפור, למה נשאר את זה, מי זה, מה הולך פה. ולאחרונה התחלתי כאילו, הגיעה לי איזושהי מחשבה שיש מצב שלפחות חלק מהם בכלל מדברים איזשהו מישהו שם למעלה, שלאחרונה הדיאלוג הזה נפתח וזה סידר לי כל מיני, די סידר אותי בינתיים בכל מיני בחינות, אז אולי גם אתכם ואולי דווקא הכי לא. חוזרים בתשובה! כן, זה לא מצחוק. Thank you.